ימים קצת מבולבלים. סימן חילוי כתבתנו יצא לבדוק את הבלבול הזה בסנטר. אנשים כבר לא מבולבלים מהחנויות והמפלסים שם, אלא מהלחיות. סיוון? כן, בוקר טוב. אז אנחנו נמצאים בדיזינגוף סנטר בתל אביב, ולמרות שהחנויות כאן נפתחות רק בשעה 10, אז כבר בסביבות השעה 9 הגיעו לכאן הורים וילדים שהגיעו לחנות קרביס וחנויות נוספות כאן של ציוד לבית הספר. ואנחנו רואים פה התרגשות, אבל לצד זה ספקנות. אנחנו מבינים שבאמת כולם חיכו לרגע האחרון בשביל להבין האם באמת שנת הלימודים תיפתח בראשון לספטמבר, ואכן אחרי שככה אנחנו מבינים שאכן יהיה, וגם בתל אביב הלימודים ייפתחו באופן סדיר. ההורים מגיעים לכאן, עושים את הקניות האחרונות, ונראה שדווקא שמחים לשוב אל המסגרות. עמית שבתאי, מנהלת הסחר של קרביץ, ספרי לי קצת, נוערים לחנויות בימים האלה, הורים והילדים? כן, לגמרי. האמת שאנחנו די מתורגלים לגבי הציבור הישראלי שלרוב נזכר בשבוע האחרון של אוגוסט, אז גם השנה נוערים לגמרי לכל הקניונים שלנו, לכל הסניפים שלנו. אולי הפעם במיוחד, כי חיכו בכלל לראות האם באמת השנה תיפתח בזמן? כן, היה קצת חוסר ודאות במהלך יולי. באוגוסט אפשר היה לראות תנועה ערה, בשבוע האחרון תנועה מאוד ערה. ציבור שבעצם חיכה לרגע האחרון וגם חזר מחול, אני מתארת לעצמי. איך את מתרשמת? שמחים לשוב ללימודים או חוזרים עם איזשהו חשש בכל זאת? נראה שרוב האנשים, בעיקר היסודי, בוא נגיד התלמידים היסודיים, מאוד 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 שמחים לחזור. אנחנו רואים הרבה יותר תלמידי תיכון השנה, להבדיל משנה שעברה, ששנה שעברה הם למדו בעיקר בזום. אנחנו רואים אותם פוקדים את הסניפים. גם נוער וגם יסודי, לגמרי. איזה יופי, תודה רבה. אז אנחנו באמת דיברת על תלמידי בית ספר יסודי, ונמצאת איתנו לינה שעולה לכיתה ה'. שלום לך. היי. אז את הגעת היום עם אמא לקנות ציוד. יש כבר ציוד בבית והגעתם להשלמות, או שהיום קניתם הכל? קנינו את הרוב, אבל יש כמה מחברות משנה שעברה שנשארו בבית. איך היה החופש הגדול? נכנס לבידוד לפחות פעם אחת כמו כל הילדים, או שלא קרה לך? נכנסתי לבידוד פעמיים, פעם אחת כי טסנו לחול, ופעם אחת בגלל שבקייטנה שלי היה חולה מאומת. ועכשיו שתחזרי לבית הספר, יכול להיות ששוב תצטרכו להיכנס לבידודים, הלמידה אולי לא תהיה רציפה. את חושבת על זה או שאת אומרת תהיה בסדר? אני חושבת על זה לפעמים, אבל אני חושבת שכן יהיו בידודים, לפחות שניים לדעתי, אבל גם אם יהיו זה לא סוף העולם. זה עדיף מאשר להישאר בבית, את אומרת. כן. אוקיי, והכינו אתכם קצת לקראת השנה הזאת, אולי תהיה קצת שונה בחלק מהחודשים, אם התחלואה תעלה בעיר או תרד, את גרה בתל אביב הרי. לא הכינו אותנו, אבל אני יודעת את זה כאילו לבד נראה לי. אני מניחה שהשנה הזאת תהיה שונה מהשנה שעברה. אני מבינה שאת עוקבת אחרי החדשות. האמת שלא, אבל יש לנו בבית ספר שיעור אקטואליה, והמורה שלנו היא מאוד משתפת אותנו במצב. אוקיי, אז עכשיו בעצם השנה תיפתח ביום רביעי, והכנת את עצמך באיזשהו אופן חוץ מלקנות ציוד? לא ממש. לא ממש. ממשיכים בשגרה. כן, אני מניחה שכן. שמחה לחזור אחרי החופש הגדול? קצת שמחה, קצת דואגת שאולי לא יהיה לי כיף, כי מחליפים למחנכת. אבל לא בגלל הקורונה, את אומרת. לא, פשוט היינו שנתיים עם המחנכת הקודמת. טוב, לינה, שתהיה בהצלחה. תודה רבה לך. תודה. איזה מקסימה. אז יש את החשש ויש את הרצון בכל זאת לשוב למסגרות, ובינתיים אנחנו רואים שכן יש את הרצון הזה להגיע, להתכונן ולהגיע לבית הספר ביום רביעי מוכנים, גם תלמידי היסודי וגם תלמידי התיכון, ששנה שעברה היו כל כך הרבה בבידודים ובלמידה מרחוק, שהפעם גם הם מכינים את עצמם לשוב אל המסגרות. תודה, סיוון שוקר.